שלום, שמי אשר טולדנו. היום אני משמש כמנהל הכללי, מנכ"ל מוסדות ברסלב ביבניאל. בעבר שימשתי בצה"ל, לא מזמן השתחררתי לפני רק כמה שנים, סרן בדרגתי. שימשתי בתפקידי שטח שונים, שימשתי גם בתפקידי מטה שונים בחיל אוויר, והיום בגיל 36 נמצא בקהילה, משמש כאמור כמנכ״ל. מבנה הקהילה שלנו בנויה בעיקר מאנשים שהם חוזרים בתשובה וגם אנשים שהם חרדים מלידה. עורכי דין, קצינים, רופאים, אנשי שטח, אנשים שבדרך כלל עזבו את החיים החילוניים שלהם והחליטו ללמוד תורה במקום שקט, ועל כן באנו ליבניאל. אל האדמו"ר הזה, אנחנו רובנו ככולנו התקרבו כי כל אחד מאיתנו מרגיש שהוא פשוט הציל את חייו, פשוטו כמשמעו, ולא כל המקום להעריך ולהסביר במה, אבל כל אחד יכול לספר ספר שלם איך שהאדמו"ר הזה הציל את חייו. איש צדיק מאוד, אוהב ישראל, מלמד אותנו רק לעשות חסד, אהבת התורה, אהבת עם ישראל, אהבת חסד וכו'. בשנת 86 החליט האדמו"ר להגיע הסוד למה דווקא יבניאל. אני הבנתי שרבי נחמן מברסלב פעם אחת, כשהיה כ-190 שנה בארץ ישראל, הצביע על המקום הזה, על השדות של טבריה, ואמר מקום טוב לגור בו. והאדמו"ר מהראש הקדוש החליט שזה המקום שהוא הולך להקים כאן קהילה, זה הדלת אמות שלו. כשהגיע לגור, נתקל בהתנגדות חריפה של קומץ תושבים שהתנגדו להקמת הקהילה שלו. כמובן שהדמוקרטיה היא זאת שהכריעה, אנשים הגיעו, רכשו קרקעות, בנו דירות, וכיום אנחנו כבר בלי עין הרע כ-160 משפחות, וכ-650 נפש במספר. אנחנו שני...